איתנו כעת בעמדת ערוץ 7 כאן בכנסת, חברת הכנסת מיכל וולדיגר, מפלגת הציונות הדתית, שלום. ערב טוב. אז את עכשיו נעמת בכנסת, נכון. במליאה, נכון. נאום לא מקורי. נכון, נכון, אני פשוט לקחתי את נאומו של נפתלי בנט, בעת ההשבעה של הכנסת ה-35, לקחתי שוב לא מילה במילה, כלומר, זה כן היה הגוף והשלד, שנינו כדי שזה יתאים לנסיבות, ופשוט הקראתי אחד לאחד, על בעצם הרצאתו שבלי הציונות הדתית בעצם אין שלד, אין דרך, אין תקווה, וצריך אותה בתוך הקואליציה, בתוך הממשלה, כדי שיהיה דרך ויהיה תקווה. אבל בסופו של דבר, הוא יגיד, נכון, הנה, אני מיישם את זה, אני מוביל ממשלה, הציונות הדתית חזק בתוך הממשלה, הימין, מפלגות ימין, שלי, של שר, אנחנו חזק בממשלה הזאת, לא שיניתי את האידיאולוגיה, אולי שיניתי את הדרך להגיע ולקדם את הערכים האלה. תראה, אני עורכת דין כבר שנים, 30 שנה, לדעתי יותר אפילו, ואני כן מקנה תוקף להסכמים. אממה, שלצערי הרב, שוב, נפתלי, שחתם ליד, מול כל האומה, על מסמכים, ודיבר בצורה מאוד מאוד ברורה, על מה הוא לא יעשה, ושהוא לא ייכנס, אתה יודע, אנחנו חוזרים על עצמנו, אבל הוא אמר את זה בצורה מאוד ברורה, והוא עשה בדיוק ההפך. אז קשה לי להאמין למי שפועל, אומר משהו אחד ופועל בדרך האחרת. קשה לי להאמין ולראות אותו עושה דברים אחרים. אני אגב קראתי את ההסכמים, לא שהם הולכים לקיים אותם, אבל הסכם סותר הסכם, אין שם, כלומר, כל מה שיש שם זה איך אנחנו יותר שומרים אחד על השני כדי שלא נפרק את הממשלה, אבל אידיאולוגיה לא ראיתי שם. את לא מצטערת שלא הקמתם ממשלה יחד עם ימינה, שר, מפלגות מרכז כמו כחול לבן יש עתיד, גם עם החרדים, לא היה צריך את הערבים ואת השמאל במצב הזה. מקימים באמת ממשלת אחדות, הרי בנט ניסה להביא אתכם ובטוח את החרדים לתוך הממשלה הזאת. הדברים הם קצת אחרת, כלומר כן היה כבר ממש רגע לפני שגם גדעון וגם נפתלי היו בממשלת ימין על מלא, קריאים הליכוד, ובעצם מי שבסופו של דבר לא רצה, ואולי לאורך כל הדרך הוא לא רצה ורק יראה כאילו הוא רוצה, זה בעצם נפתלי. נפתלי רצה להיות ראש ממשלה, הוא רצה ממשלה כמו שכנראה מה שמתקיים היום, ולי קשה היום להאמין שהוא כן נתן צ'אנס ואפשרות לממשלת ימין. אז אני לא מצטערת ואני לא רואה בזה איזה צ'אנס כלשהו שהיה יכול לקרות. אנחנו שומעים היום את המילים אופוזיציה לוחמת, איך זה ייראה בשטח? תראה, כולנו חושבים שבעצם מבצע שומר החומות הסתיים, אבל לא, הוא כנראה שינה פאזה, ועכשיו זה יהיה בעצם מבצע פלמנטרי. אנחנו נהיה שומרי החומות באופוזיציה, כן נדאג שדברים לא יעברו, כן נדאג לשמור על צביונה היהודי של מדינת ישראל, כן נדאג להתיישבות הצעירה, ונדאג לכל הדברים שנפתלי הבטיח, אבל הוא פשוט, לא ראיתי את זה רשום בשום דבר, בשום מקום, בהסכמים הקואליציונים שהוא חתום עליהם. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, תודה רבה. תודה רבה.